פרויקט רכסים, פרויקט של 7 מבנים, מיועד למגזר החרדי, גם מחיר מטרה, גם שוק חופשי. הולך להיות פה פרויקט יפה לתפארת. אז אני רוצה להגיד בהצלחה לכולנו, ובעזרת השם עכשיו אנחנו אומרים בשעה טובה, וכשנאכלס את הפרויקט נגיד שהחיינו, שיצא לנו לסיים ולאכלס את האנשים. אני רוצה להגיד כמה מילים, כי יש לי אורחת משוויץ פה, אני אגיד כמה מילים באנגלית ברשותכם. I would like to say a few words in English in favor of a guest of mine from Switzerland, Rosa. It's always a pleasure and an honor and a privilege to start a new project. And once we are starting a new project, we are having this ceremony of cornerstone. But it is a special honor to do it here in this place, Rechasim, because of our relationship with the people, with the mayor, with the people from the municipality. So we are honored and privileged. We hope we live up to the expectation. We hope we deliver everything to the satisfactory of the people. And we hope we are here again in a ceremony once we deliver, and thank God for everything we did. חברת שובל כבר בנתה ברכסים, והיא עושה את זה בצורה מיטבית לטובת הציבור. אנחנו פה כדי לתת את כל מה שצריך כדי לקדם את הפרויקט הזה בצורה המיטבית. זה אכן, כמו שאמרת, מצווה גדולה לבנות את הארץ, לבנות את זה בצורה האיכותית, מול, איך כתבתם במודעה, מול הנוף האינסופי. פרויקט מתחיל מלמטה, אם זה מאנשי הרישוי והתכנון שלנו, אם זה מהאדריכל שנמצא פה תמיר לזר, אם זה היועצים שלנו, צבי, הרן וכל היועצים לבטיחות וכל מי שנמצא פה, ואם זה אנשי המחירות שלנו והעובדים שלנו, והכל מתחיל בסוף ועובר לביצוע מספיר ועבד פה לילות, למתן יצטרף אליו, והמנהלי עבודה ועוזרי בטיחות וכולם, ואוריאל כמובן, ואנשי הכספים שלנו. אז כולם מעורבים בפרויקט, אין ספק שהוא יצליח והוא ייבנה כמו שחברת שובל יודעת לבנות. ותודה רבה לכם המועצה והוועדה וכולם, כל מי שעוזר ותומך שהפרויקטים יצאו לפועל.